אנחנו עדיין בגראצ'יקו, מבקרים באתר המדגים את גובה פני הקרקע לפני ההתפרצות הוולקנית האחרונה. עוד מבצר הגנה מפני הפיראטים. הבריכות האלה, הבריכות האלה שנוצרו כתוצאה מהלבה שגלשה, כל הדבר הזה לא היה כאן לפני 1708. כל הדבר הזה שאנחנו דורכים היה, אז זה היה, כל הגוש הזה, זה היה, אבל כל מה שאת רואה פה לא היה. זה הכל מהבצל. עכשיו, בימים יפים, בימים שקטים, נגיד בדרך כלל הכל יותר קלמה במים, משהו כזה, אנשים באים ויורדים ומתרחצים בתוך הבריכות הטבעיות האלה. כאשר הלבה יורדת לסביבה מימית, היא מתגבשת לזכוכית, אובסידיאן, כלומר אין לה גבישים בכלל. עכשיו תארו לכם שהלבה זורמת, מה קורה? החלק העליון מתקרר מהר, ולמטה ממשיך לזרום הרבה פעמים. ולכן שמתחיל לזרום יש לפעמים הרבה מאוד צמות, צמות וולקניות או חבלים. לפעמים הזרימה היא כל כך מהירה, שנוצרת מנהרה וולקנית, דיברנו על זה אתמול. עכשיו כאן יש מנהרה גדולה, יפה, זוהי מנהרה טבעית פשוט שהזרם ששטף ועבר החוצה. היום הזה שירדנו למסקה, איך קוראו למסקה? מסקה. היה יופי של יום, רק שעלינו למעלה, הכל היה בערפל. עלינו בין צוקי לוס גיגנטוס כדי לרדת לכפר מסקה. הדרך זרועה בצמחייה מקומית עשירה. ואז נגלתה גראצ'יקו בכל הדרה. מזכירה את הבנייה הרומנסקית, אבל איך בנייה רומנסקית זה מאה עשירית, תחילת המאה ה-11, אין היתר לבנות. מה שקרה דבר מעניין, מאה ה-16, למרות שזה תקופת הרנסנס, בעולם החדש הם בונים כנסיות כמבצרים, כמו כנסיות. כלומר, אם הייתי אומר לכם, תסתכלו את התמונה, בחיים לא הייתם חושבים שזה מאה ה-16. הייתם אומרים לזה כנסייה מהמאה ה-11, עש עשירית, כן? כנסיית סן מרקו, אחת העתיקות שבאי. זאת אחוזת קבר של אחד מהעשירים שחיו באי. אני רוצה להזכיר שהברוק זה סגנון שנוסד במאה ה-17 באיטליה בהוראת האפיפיור, כחלק ממלחמה ברפורמציה הפרוטסטנטית כדי להרשים את האנשים. המדהים הוא שלהבדיל מהסגנון הרנסנס שבעצם נולד בפירנצה, בדריכלות, אני לא יודע בציור, ולא התפשט הרבה מפירנצה, רק לאט, לאט, לאט. בבוקר עלינו על מעבורת ושטנו לאי לגומר. זה נקרא, רותי, זה נקרא assumption. assumption זה עלייה לשמיים. conception זה התעברות. הייתה כאן קפלה, קפלה קטנה ששם גם קולומבוס התפלל. ביאטריס, מאהבת המושל, הסתתרה בו מפני רוצחיה. ובשנת 1497 הם באות לאפיפיור ומבקשות מהאפיפיור להחלק את העולם ביניהם. את האנגלים זה ממש לא מעניין מה אומר האפיפיור,
ואז האנגלים ממש שולחים שודדי ים כדי לשדוד את, כדי לשדוד את הספרדים. אז השודדי ים האנגלים היו מזנבים באוניות, וחלקם מגיעים גם לכאן. הבנצ'ים תקשרו למרחקים בשפת השריקות. זאת הספרה המקובלת. בלגומרה החליטו להחיות את השפה הזאת ומלמדים אותה בבית הספר. מעניין אם יש בחינות בכתב או רק בעל פה. יצאנו לביקור קצר בגן בוטני. מה שאני כן יכול להגיד, היה כיף ללכת לאיבוד עם אשתי בים. אני פשוט מתרגש מחוויה, החוויה היא לא רק ראייתית. ויער העננים, בין השאר, בגלל המאמץ. הבורת החזירה אותנו לטנריף. נחתנו ישר לבנדמה, הקלדרה הענקית.
הגבלס החמישי יש לו את הגורם הפרוטסטנטי באירופה, והוא מדבר נגדם. הוא למעשה הביא את האימפריה למצב שהשמש בא לשוקעת מעולם. אוקיי? הבן שלו, פיליפ השני, שהיה קטסטרופה בכל קרמידה, הוא לוקח ומבזבז על כספים המוניים, למשל הוא בנה את האסקוריאל, שזה המבנה הכי גדול בעולם, מבנה שתבינו רק אורך המסדרונות 16 קילומטר, כן? הבן אדם מבזבז ונכנס, מתחיל ללחם בארצות השפלה הפרוטסטנטית. ואנריקה, הנסיך אנריקה, שימים יכונה אנריקה השפה, למרות שמימיו לא עלה על אמיה, מקים את הבית ספר הימי בסלטש. והם מתחילים להתקדם, האם האזורים קודם כל, ומדרה וכדומה, ספרד נכנסת לתמונה מאוד מאוחר. בעצם רק ריסטובל ואחרי באמת קולון, מגיע קודם כל לפורטוגל. הוא שהה 6 שנים בפורטוגל, כשהוא מנסה לשכנע את המלך הפורטוגלי, כדי שיסכים לשלוח אותו ולא הצליח, ואז הוא הלך לספרדים, גם הספרדים לא רצו, היה לו גם קשרים, היה חנפן אדיר. אגב, אחד הצעדים הכי משמעותיים שעשתה איזבל, היא מתחילה בזה קו, שמעתה ואילך כל הקונקיסטדורים יממנו את המסעות מכיסם הפרטי. זה המסע אישי ש-20% הם יצטרכו לתת לכתר. תזכרו, מאז ומשמש כולם, זה היה טרגדיה של המקומים, של האינדיאנים, כי הם רצו מהר מאוד להחזיר את ההשקעה.